מה קורה אנשים, ברוכים הבאים לעוד פרק, והפעם אני הולך לעשות פרק אחר. הפעם אתם רואים אני בכלל לא במשחק, אני בערוץ שלי, כן, ערוץ החמוד הקטנטן שלי, כפי שאתם רואים. הנה, וידאו ממש, סקסי. החלטתי לשנות קצת את המצב רוח בערוץ, לעשות וידאו כזה סתם ספונטני, בלי קשר, פשוט לראות כל מיני וידאוים ישנים שעשיתי, ככה להיזכר פעם איך התחלתי. זה היה מזמן, ואין לי יחסית הרבה סאבסקרייברים, אבל זה היה ממש ממש מזמן. GTA 3. עשיתי פה, אני זוכר. רגע, בוא נגביר קצת. אומייגאד, העריכה פשוט אדירה. ממש ממש מטורף. בוא נראה איזה רזולוציה יש לזה. יותר מ-480. אני די בטוח שפעם... שפתחתי את הערוץ היה כבר ב-720p, אבל אתם יודעים, זה היה פעם ראשונה שלי, לא היה לי מושג בכלל איך לעשות רינדור בצורה טובה אפילו. מה אני מדבר פה? אני זוכר שאני ודוד סתם החלטנו לעלות את הוידאו הזה. קיצר, אני זוכר שפה אני דווקא קיבלתי הרבה סטרייקים פה על הוידאו הזה, או על הוידאו השני שאני מחקתי. נעליתי כל מיני תמונות שאסור לעלות. וואה, פייה, איזה נוסטלגי. אוקיי, היה לי גם וידאוים כאלו. אומייגאד. חוות משהו מאוד סטנדרטי ו... אומייגאד, קולד פיר. יו, אני זוכר. התחלתי לשחק במשחק במטרה כאילו לעשות אשכרה לטס פליי. נראה לי אחרי שראיתי איזה... לא יודע, רבע שעה. בוא נגיד, התחקתי במשחק איזה חצי שעה. ישר הבאתי עניין. איזה מזכיר לי את Resident Evil 4. רק הרבה פחות לא... הרבה פחות מעניין מרזידנט 4. אפילו לא היה לי פייסקאם פה. היום אני מניח שאתם יכולים להשיג את זה בלי קאם. אומייגאד, מצלמה בקושי היה לי. אומייגאד. עכשיו שאני רואה את זה, זה מפחיד, אומייגאד. פי, למה הפסקתי לשחק בזה? אוקיי, בוא נעבור למשחקים ששינו את העולם המשחקים. ממש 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 שינו את העולם המשחקים. אומייגאד. איזה לטס פליי. אומייגאד. אומייגאד. דרך אגב, למי שרוצה לדעת איך אני צילמתי את הפייסקאם הזה פה, אני פשוט עשיתי את הדבר הכי הגיוני שכל אחד היה חושב לעשות, זה לקחת פלאפון או טאבלט, לשים את זה ככה, ואז לסנקרן את זה אחרי זה בעריכה. אני חושב שפה, בקטעים האלו, אני ממש הייתי גאה בעצמי, הייתי אומר לעצמי, עשיתי את זה ואת זה, וזה יצא ביחד, איזה יופי. אני חושב, זה הכל בולשיט, האמת. כן, משחקנו פה, אני זוכר, 3 משחקים, זה היה נחמד. זה היה דווקא וידאו שאני באמת הייתי גאה בו. בהתחלה זה היה כזה וידאו בשביל לראות אם בכלל שאני מצליח לעשות משהו. גם התוכנות העריכה שאיתם עבדתי בעבר, הם לא היו, מי יודע מה, זה היה תוכנות שמקבלים עם הווינדוס. תוכנה, לא תוכנות, כן. אוקיי, אני זוכר שיש פה קטע ממש מצחיק. רגע. זה לא קשור, זה היה. אומייגאד, שהיה לי אינטרו כזה מגוחך. לא מאמין שאהבתי אותו בהתחלה. שאני לא נשמע יותר מבואס. אוקיי, Assassin's Creed 3. אם אני לא טועה, זה בין המשחקים הראשונים שיצא לי אשכרה להקליט, עם מקליט חיצוני. אוקיי, נתקע. Damn you, אינטרנט! את הפלייליסט הזה אני הכי אוהב, אני ממש ממש ממליץ לכם לראות. זה ביקורות של רטרוויז'ן. אם אני לא טועה, יש לנו איזה 20. למה אנחנו הפסקנו לעשות את זה? כי אני ו... דוד כמעט ולא מתראים, כל אחד עסוק בעבודה שלו. מה קרה פה לזה? כל אחד עסוק בעבודה שלו ולא יוצא, אז לפעמים אני עושה לבד, אם ממש ממש יש את המוטיבציה. הנה האחרון זה ה-Watch Dogs, שזה לא היה כזה מזמן, ו-GTA 5 היה דווקא עם דוד. אני אנסה באמת למצוא איזה זמן שאנחנו נוכל להקליט ביקורות, או לפחות איזה משהו ביחד. בואו נראה, אין לנו ביקורת GTA 5. דווקא ממש אהבתי אותה. ממש ממש אהבתי לערוך אותה, היא הייתה מאוד מאוד קשה לערוך אותה.
לא פחות, לא יותר. אוקיי, זה לא היה ממש מזמן יחסית. בוא רגע, בוא נשווה שתי הבדלים משחק מושלם. וואה, זה סקסי מודפאקה. בוא נחפש ביקורות ממש ממש שונות. כמו זה שהיה לנו אינטרו מגוחך שעם האפליקציה של האייפד שעשינו פעם. כן, כפי שאתם רואים אותי פה, סקסי. באמת נראיתי כזה שונה. שאני מסגל עצמי עכשיו, אני לא נראה כזה. אני זוכר שהייתי בצבא אז באותו זמן. כן, הייתי בצבא? קדמת, אני כזה דפוק, לא הייתי בצבא באותו זמן. דרך אגב, למי שרוצה לדעת, אני השתחררתי מהצבא ב-2010, סוף 2010. אז בוא נגיד שיש לי את ערוץ כבר שנתיים ממשהו, אז סביר להניח שכבר הייתי כמה שנים אחרי הצבא. עם השיער יחסית ארוך, אני די בטוח שלא נותנים לי להיות בצבא, היו מגרשים אותי. סתם, זורקים אותי לכלא. אוקיי, זה אחד הביקורות שדווקא, אני נראה לי, אני בעצמי ראיתי כל כך הרבה. זה ביקורות על סנייפר אליט V2. גם נוסח מאוד מאוד ישן של דרך לעשות ביקורות, של לשים מצלמה של פלאפון או של אייפד ממול. אני חושב ששמתי אפילו אור, שלא יצא כזה טוב, כי התאורה לא הייתה כזאת עם מי יודע מה, גם ככה לא רואים מי יודע מה טוב. אבל אני מאוד אהבתי את הביקורת הזאת, לא יודע למה, יש לי איזה נוסטלגיה לגבי איך לעשות את זה, כאילו, איך שעשינו את זה באולד פשן הזה, כמה שזה היה גרוע להיום, באמת זה גרוע לסטנדרט של היום. לא יודע, כיף להסתכל על הדברים שמזה התחלתי, והיום אני כאילו, נכון, אני לא עושה היום כל כך הרבה ביקורות, אבל אני מניח שאני הייתי עורך את זה הרבה יותר טוב, וגם הייתי מקליט את זה יותר טוב, הסאונד היה יותר טוב. כל ששומעים אותנו פה, בוא נגביר קצת. אוקיי, אני מניח שזה יסתיים. ותמיד היינו, אם אתם שמים לב, בביקורות הראשונים, היינו שמים גם פספוסים. כי אני חושב שאני אשאיר את זה עדיין, את הקטע הזה, שאני תמיד אשים פספוסים בסוף, כי זה כיף, כאילו, תמיד יש פספוסים וזה מצחיק. אני תמיד אוהב את הקטע הזה, לא משנה באיזה ערוץ יוטיוב שאני צופה תמיד שיש פספוסים בסוף, אני מת על הקטעים האלו. והנה, פילי את האייפד. דרך אגב, יש לי את אותו אייפד עדיין. שנתיים ומשהו עדיין לא נהרס. כל הכבוד לי, ייי. וכמובן יש לי את הלטס פליי שדווקא בזמן האחרון, בשנה ומשהו האחרונות. אני כבר לא יודע לדבר. בשנה האחרונה אני כבר כאילו מרביץ ממש לטס פליים שלמים, כאילו של משחקים, מן הביושוק אינפינט, אם אני לא טועה. כן, יש לי פה כמה? 19. 19 פרקים, כל המשחק עברתי, יש לי את Among the Sleep, Outlast, הרחבה וגם המשחק המלא, את הרחבה של The Last of Us, The Last of Us עדיין לא עשיתי, אני לא יודע אם כדאי לי לעשות, אני מניח שזה כבר מיותר, Daylight, אולי אני אחזור לעשות Daylight כי אני הפסקתי דווקא, לא יודע, הוא לא כזה עניין אותי, אבל אני הפסקתי, במיוחד The Walking Dead, Season 1, Among the Sleep, The Wolf Among Us, The Walking Dead, כמה פעמים אמרתי Among the Sleep כבר? Gone Home, Far Cry Blood Dragon, לא עברתי את זה, כאילו לפחות בבא. The Walking Dead, 400 Days, הרבה אינדי, Let's Playים, ממש ממש עשיתי המון Let's Playים, כי זה מה שאני אוהב, אז מצאתי את הדרך שבה אני אוהב לעלות וידאו, אם אני אוהב לעשות לייטס פליים של משחקים ופחות או יותר לסיים אותם, יש לי עוד כמה בודדים שלא סיימתי שאני רוצה לעלות, אבל את הרוב אני מסיים, ואני תמיד אשמח לדעת מה אתם רוצים שאני אעלה, לא תמיד אני מעלה, כי זה לא תמיד מושך אותי המשחק הזה, אבל אני אשמח לשמוע מה אתם חושבים, בכלל גם על מה שאני מעלה שלא ביקשתם, מה דעתכם עליו, איך הוידאו, האם אהבתם, אם אתם סקרנים לדעת, מה יהיה בהמשך, כי בדרך כלל אני מקליט את זה בקבוצות של איזה 3-4 קליפים ואני חותך אותם, אז אני תמיד יכול להגיד לכם פחות או יותר איזה כיוון זה הולך ככה אם אתם רוצים רמז. וכמובן יש לי את האנגרי גיימר אפיסוד שאני לא יודע מה קורה עם זה, האם אתם רוצים שאני אעלה אנגרי גיימר, זה בדרך כלל שאני מדבר מול המצלמה ואומר מה דעתי על איזה נושא מסוים שבדרך כלל הוא מעצבן אותי, בין אם זה, לא יודע, סתם אני ממציא משהו על Battlefield 4 שיצא על הפנים, אז אני פשוט יורד על EA ולמה הם עשו את זה ככה וככה, וזה מעניין מה הדיונים שיש בתגובות למטה. חוץ מזה, יש לי גיימפליים לא מושלמים של הרבה משחקים, בין אם זה Siren Blood Curse, Slender במיוחד, בזמנו שזה עלית, The Walking Dead, העליתי גם גיימפליים בלי קשר לווקסרו שעשיתי אחר כך,
היטמן אבסולושן, סיינטס רו, אסאסינס קריד, בלה בלה בלה, כל המשחקים שכולם מכירים פחות או יותר, זה ככה אני הייתי מעלה בהתחלה בלי אשכרה לסיים את המשחקים. והנה גם אפילו לא מזמן העליתי The Last of Us Remastered רק בשביל להראות פחות או יותר איך המשחק נראה ומה דעתי עליו. לכל מי ששאל את עצמו למה אני לא מעלה לפעמים הרבה זמן, כמה ימים ככה שאני לא מעלה, זה בגלל שאני רוצה לעלות רק משהו שאני אוהב. אני לא רוצה לעלות משהו שלא בא לי, אוקיי, אני צריך לעלות משהו, טוב, אני אעלה. ותאמינו לי, זה הרגשה הכי טובה כשאתם מעלים משהו שאתם אוהבים, ואשכרה נהניתם לערוך אותו. כמו הוידאו יוצא עכשיו שאני עושה, אני מאוד נהנה לערוך אותו. אמנם, נכון, אני תמיד עושה את הוידאוים האלו מאוחר, ואני גם מעלה אותם מאוחר בערב, אולי בסביבות 11-12 בלילה, כי אני עורך אותם מתי שאני חוזר מעבודה, וזה הזמן היחיד שיש, וגם עד שההעלאה של האינטרנט, כאילו, בארץ היא לא הכי גבוהה, אז לוקח לפחות שעה וחצי עד שוידאו עולה. אז אני מצטער על זה דרך אגב שאני מעלה את זה מאוחר, אז אם אתם קמים בבוקר לבית ספר, או לא יודע, לעבודה, אז כבר יהיה לכם את הוידאו מוכן, אפילו יותר טוב, כי זה על הבוקר, ואני שמח לעשות לכם את הבוקר. אז ככה, לכל אלו שעדיין צופים בערוץ שלי, לכל אלו שחדשים לערוץ שלי, קודם כל, ברוכים הבאים. דבר שני, לאלו שנשארו, תודה לכם. אנחנו בזכותכם הגענו כבר ל-517, שזה לא הרבה. אני, הלוואי וזה יהיה 5,017. אבל זה מה שיש, ואני שמח עם מה שיש. אם יהיה יותר, יותר טוב לכם, יותר טוב לי, ככה ייתן לי יותר מוטיבציה. גם ככה יש לי מוטיבציה, אבל זה ייתן לי יותר מוטיבציה. אולי לעלות יותר וידאוים? מי יודע? תלוי בכם. אז נתראה בפרקים הבאים. אל תשכחו, סאבסקרייב ולייק עוזר לי מאוד, ונתראה בפרק הבא. יאללה ביי, חבר'ה. מה, מה, מה. יום, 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 יום.